המשמעות כולה כמחווה יוצא דופן ומרגשת במיוחד לזכרו של טניסאי ענק שאני אישית עוד ראיתי אותו משחק גם במגרשי הקורקר של מכבי תל אביב וגם במסגרת משחקי גביע דייוויס במועדון כדורת ברמת גן, לזר דודמן, שלפני שנתיים וחצי הלך לעולמו. זו מחווה יפה מיוחדת במינה של מועדון הטניס מכבי צפון תל אביב לטניסאי ענק יחיד בדורו, הרבה לפני גליקשטיין, הרבה לפני ורטהיימר, שוק השלם, שטאבולץ, מנסדורף, גירת בלום, שחר פרקיס, גרי לוי, שלמה גליקשטיין, דודי סלע, ומסלחו לי אלה ששכחתי את שמותיהם, לא, גם יאיר ורטהיימר. ולכן, אמרתי, טוב, השמש עושה את שלה, מה לעשות? עודד שי לא רק ששיחק בגביע דייוויס, גם הוא ניסה דברים לזכרו של לזר דודמן. האירוע הזה הוא מיוחד במינו, אתם רואים את המאמץ הגדול שעשתה הנהלת מועדון מכבי צפון תל אביב כדי לתת כבוד רב ליושב ראש היוצא שלנו וכמובן ללזר דודמן. את המועדון הזה יוביל בשנים הקרובות איש ראוי ביותר, מיקי סבירסקי. המעלות הרבות של מיקי שיוביל את המועדון הזה לדרך חדשה, בין המעלות של מיקי סבירסקי ובעלה של שלומית סבירסקי, לא דבר שבא בכך. ברשותכם, אני קורא לשולחן הנשיאות את יושב ראש מכבי צפון הנכנס מיקי סבירסקי שיושב איתנו, היושב ראש היוצא אבי קליין, את יושב ראש איגוד הטניס מר מיכאל קליין, את יושב ראש אגודת מכבי תל אביב אלדד בוקשפן. איפה אתה אלדד? בבקשה אלדד. את דדי הרניק, נשיא כבוד של איגוד הטניס, את מנכ"לית מרכזי הטניס בישראל הגברת ג'נין שטראוס. ג'נין חנת, בבקשה. זה יהיה יפה בעיניי אם ג'נין תשב על יד מיכאל קליין. זה יהיה שיתוף פעולה יפה בין מרכזי הטניס לאיגוד הטניס. את הגברת עדנה ארליך, אחותו של לזר דודמן. עדנה. את מנהל התחרות, כמו גם עוצר תערוכת ציורי הטניס במכבי צפון, משה הרבר. את מנהל מועדון מכבי צפון תל אביב, שלום צוק. את אלון סולר, חבר מועצת עיריית תל אביב, הממונה על תיק הספורט בעירייה. כשההצעה עלתה, וזה היה בערך לפני שבועיים, אנו חברי מכבי צפון הרמנו את הכפפה וזכינו שתחרות המועדון השנתית תיקרא על שמו של אלעזר דודמן, זכרונו לברכה, מגדולי טניסאי ישראל, שייצג את מדינתנו שנים רבות. כאן המקום להודות ליהודה אברומסקי, אשר פעל ללא לאות, גייס את חבריו של לזר, ויחד משפחת דודמן הרימו תרומה להצלחת האירוע. יהודה, באופן אישי אני מאוד מאוד שמח שפגשתי אותך. במעמד מכובד זה, אנחנו נפרדים מיושב ראש המועדון, אבי קליין. אבי, לפני 20 שנה הצטרפתי למועדון מכבי צפון. כבר אז בלטת בחריצותך בניהול תחרויות הסניורים שהתקיימו פעמיים בשנה במועדוננו, פסח וסוכות, ונחשבו לתחרויות הדגל של סבב המאסטרס, לימים סבב ה-ITF. לפני כ-8 שנים התמנית ליושב ראש המועדון, ומאז ניהלת את המועדון והובלת אותו להיות מהמובילים בארץ. כלל חברי המועדון וגורמים בענף הטניס בארץ מכירים את פעילותך רבת השנים. אני מודה שאני מתרגש לעמוד כאן בפניכם היום ולומר לכם מילות פרידה את סיום תקופת שנים ארוכה בה כיהנתי כיושב ראש המועדון. לאורך השנים הללו השתדלתי לעשות ככל יכולתי לרווחת המועדון ולפיתוח הבירה הסביבה.
ספורטיבית וסגרית וחברית כאחד. מקווה אני שהמועדון ימשיך לסגשג ולעבוד מודל לחיקוי, ותמיד אשמח להמשיך ולתמוך ולעזור גם מאחורי הקלעים. אני מודה לכל האנשים ששיתפו איתי פעולה לאורך השנים, וקצרה היא עירייה מלהזכיר את שמות כולכם. בלעדכם לא היינו מגיעים להישגים במקומות אליהם הגענו. בהזדמנות אני רוצה לברך את היושב ראש החדש מיקי סבירסקי. אני רואה את הברק בעיניו ורואה את מעשיו, ואני יודע שיש לו את זה. אני מאחל לו את הסליחה לתפקידו. זוהי אומנם פרידה רשמית מתפקיד, אך זוהי אינה פרידה מכל חבריי אותם רכשתי כאן לאורך השנים. אתם בליבי תמיד, אוהב אתכם, אבי. תודה. מה שאנחנו מעניקים לאבי קליין, לאבי קליין, על שנים רבות של עבודה מסורה ואוהבת, ימים כלילות בניהול המועדון, מוגש בתודה, בהוקרה ובהערכה רבה לכולנו. חברי מועדון הטניס מכבי צפון תל אביב, פברואר 2010. אשר תרם רבות להצלחת האירוע בעבודה קשה. משה, מאז שנכנסתי לתפקידי, איפה אתה? אתה עושה ככל יכולת תוכל לעזור לי ברעיונותיך המקוריים להנעת כל החברים. בחריצות, בקצועיות ובצניעות מאחורי הקלעים. אני מודה לך על כך באופן אישי. אני מודה גם לשולי אשתך, שלמרות פציעתה הקשה, אפשרה לך להמשיך לתרום להצלחת התחרות, ומאחל לה הצלחה מהירה. משה, תודה לכאן. משה הרברט יוזם הרעיון של, איך זה נקרא? בית 2. תחרות בית 2, תהיה בשנה הבאה גם תחרות בית 3, 4, 5, 6. אנחנו ככה נוכל ליהנות מאינסוף תחרויות לאורך כל השנה, הכל פרי יצירתו של משה הרברט. וכתוב כאן, למשה הרברט, בהוקרה והערכה על תרומתך בארגון ובניהול אליפות מכבי צפון והנצחת האירוע על שם אלעזר לזר דודמן, פברואר 2010. בואי שקח איתך גם את העטיפה היפה, שמור אותה למזכיר. עדינה פייבן, תודות על עזרתך בארגון אליפות מכבי צפון, פברואר 2010. כפיים לעדינה פייבן, בבקשה. חוגג 20 שנות עבודה במועדון, עובד פה מהבוקר עד הלילה, ומי שלוש וחצי בבוקר בידיו עובד על האירוע הזה, לדב מרשטיין ודורון. תודה למאיר פניג'יל וקפה קפה על תרומתם הנאה לאירוע. ואחרון אחרון חביב, תודה לך יורם על שיתוף הפעולה השמח בהנחיית הטקס. חברים יקרים, יש לנו מועדון נפלא שמהווה בית שני רבים איתנו. אני מודה לכם ושנזכה כולנו להיפגש כאן עוד שנים רבות.